קודם כל, לפי דעתי, אם יורשה לי כאן לומר דבר, אני כמובן, אין לי התמצאות בעניינים ביטחוניים, אני לא מעודכן, אבל לפי דעתי, יש סבירות גבוהה מאוד שהתקרית הזאת היא מעשה חסר אחריות, שבו חיסלו את האדם הלא נכון. מה הוא עשה שם? זאת שאלה חצופה, מה הוא עשה שם. מה זה? בגבול שלנו? הוא היה 5 קילומטר בתוך שטח סוריה. מה זאת אומרת בגבול שלנו? מה זאת אומרת בגבול שלנו? הוא היה שם, הוא לא, שוב, אף אחד... רגע, אז זאת הייתה סיבה להביא... אני גם לא בטוח שהיה 5 קילומטר, אם בתוך שטח סוריה. זה מה שהתפרסם בתקשורת. אני שמעתי גרסה של... לפי דעתי, אנחנו חייבים, כולנו, להתרגל, לבחון כל פעם מחדש את האמירות, את הספינים הביטחוניים שאנחנו מקבלים. כן, אני הבאתי את זה רק... ואני מצטער על פציעתם ועל מותם של חיילי צהל, על תקרית שלא הייתה צריכה להתרחש. טוב, בוא נגיד, הבאתי את הנושא הזה רק כי הזכרת את איראן. משהו אחר, אתה כמו איש משרד החוץ, ובשבוע שעבר נחשף שדיפלומטים בתפקיד רשמי, אחד מהם אפילו שגריר ישראל, שגריר בברן, מצייצים ציוצים בוטים למדי נגד הממשלה שאותה הם אמורים לייצג. אז אמנם מיד קראו להם לפה ואולי מסף הדחה, אבל נכון, יש פה איזו תרבות קלוקלת של שנים, זה לא משהו שקרה רק עכשיו. והיא אולי מסבירה לטעמי קצת את ההידרדרות של הדימוי הישראלי בעולם. רגע, הדיפלומטים, עכשיו חוצפה זה לא נראה לך פתאום. אם הדיפלומטים שלנו לא מאמינים, לא מייצגים את ממשלתם כיאות, אז מה הפלא שהיחסים שלנו עם אירופה כל כך גבוהים? כשנתניהו מתנהג באופן חצוף, כשראשי המדינה מתנהגים באופן חצוף, אז זה נראה לך בסדר ונראה לך סימן לתאוזה. יש דברים שמותר לראש הממשלה ואסור לעובד מדינה. אבל כשעובדי המדינה דורכים עליהם באופן קבוע, לא מאפשרים לעשות את העבודה שלהם באופן קבוע, ואז מה לעשות? הם גם בני אדם ונשברים ומתבטאים. אני לא חושב ש... אני לא חושב שזה בסדר, אבל עדיין. שאילן ברוך יצדיק את זה, אבל אולי אני אופתע. אני חושבת שאילן נקט בצעד הרבה יותר חמור מאשר סתם ציוץ. הוא התפטר, הוא פרש, ובסדר, נכון? אני חושב שזה כלל אתי יסודי. אתה לא יוצא בתקשורת, לא בתקשורת ברשתות החברתיות, ודאי לא בתקשורת הפומבית, במסרים שאינם מייצגים או אפילו סותרים את המסרים הממשלתיים. מה בדיוק התרחש, אני לא יודע. ונראה לי, שוב פעם, אני חשדן, נראה לי שלליברמן היה מאוד נוח לצאת באיזו השתלחות גורפת נגד אנשים שהוא הציג כמעט כבוגדים. ושהוא מזמין אותם, מזמן אותם לשימוע לקראת פיתורים. יש כאן איזה מהלך חמור. אני נותן לאנשים האלה, אני מכיר אותם באופן אישי, אני יודע שהאנשים האלה מאוד זהירים, אני נותן להם את ה-benefit of the doubt באנגלית. ליהנות מהספק. ליהנות מהספק עד שהעסק הזה יתברר. אבל, כן. אבל, אני עצמי התפטרתי לפני 4 שנים, כתבתי לעובדי משרד החוץ מכתב שמסביר למה אני מתפטר שנים אחדות לפני מועד הפרישה על פי גיל, ואמרתי להם, אני חושב שממשלת ישראל לוקחת אותנו על מסלול התרסקות, ושאני לא יכול לייצג את הממשלה הזאת. עכשיו, אני חושב שעדיין ממשלת ישראל לוקחת אותנו על מסלול התרסקות, ומה שמתרחש היום בוושינגטון, זה רק סימפטום. אבל אולי באמת, תראה, אז אולי באמת הגענו הלום כי הדיפלומטים הישראלים בחו"ל לא מייצגים את הצדק הישראלי, לא מאמינים בו, כן? אתה לא יכול לשבת בחו"ל. יש דברים שאתה לא יכול למכור גם אם אתה נורא נורא משתדל. אני מאמין שאפשר. יש דברים שאתה לא יכול למכור גם אם אתה נורא נורא משתדל. זה שאתה מאמין שאפשר לא אומר שאתה יכול בכל זאת. יכול להיות שבמשך שנים קונספציה מסוימת השתלטה על משרד החוץ. אבל אתה יודע מה, חגי, אני אגיד לך יותר מזה. אולי לא לקחו. אם אתה מתעקש שיש דרך מסוימת שצריך לנהוג בה, ולא משנה מה יחשוב העולם, אז תשלם את המחיר של מה חושב העולם. אבל פה רוצים ללכת ולעשות מה שמתחשק לנו, אבל לא לשלם את המחיר. וזה לא עובד. ולהשאיר את עובדי משרד החוץ חשופים בצריח, גם זה לא עובד. באירופה אומרים כיבוש, כיבוש, כיבוש. נו, מה לעשות?
זה כיבוש. אם הדיפלומטיה הישראלית לדורותיה, הייתה אומרת, תשמעו, אפשר להתווכח על הדמוגרפיה, אבל... אבל זה עדיין כיבוש. אבל זה לא כיבוש. זה כיבוש, לפי החוק הבינלאומי זה כיבוש. את אומרת זה כיבוש. החוק הבינלאומי אומר את זה, לא אני. אבל שר החוץ לא מאמין בזה שזה כיבוש, הוא חושב... לא, הוא גם מאמין שזה כיבוש, הוא רק חושב שזה כיבוש צודק, והוא חושב שצריך להסתיים בצורה אחרת. לא, הם לא משמע, אולי כיבוש הוא לא ישתמש, אולי יגיד צריך מדינה פלסטינית, כי היא אפשר אחרת. הוא רוצה לצרף את אום אל-פחם. שפת הזכויות, בוא נגיד, המדיניות הישראלית לא מדברת אף פעם על שפת הזכויות, מדברים אולי על ביטחון, אומרים צריך להקים מדינה בהסדר, אבל כבר לא מתווכחים עם טענת הכיבוש. יכול להיות שאם הדיפלומטים שלנו כן היו מתווכחים והיו אומרים זה נחלת אבותינו וזה... אגב, פה הבעיה בדיוק, וזה... תבין, המונח כיבוש הוא לא עמדה פוליטית, הוא עובדה. האם האדמה לא, הזו לא נכבשה על ידי הצבא אני... הישראלי או לא? עובדתית, גם חיפה נכבשה על ידי הצבא הישראלי. נכון, אבל זה הוקר על ידי, הוקר על ידי, על ידי לא. העולם. עכשיו, אם אתה רוצה... אולי זה הוקר על ידי העולם, כי, זו, כי זאת רוצה... הייתה מדיניות החוץ הישראלית. יכול להיות, אבל אם אתה רוצה שהעולם יכיר באדמות האלה כאדמות ישראליות לאחר שכבשת אותם, תתמודד עם העובדה שזה נוגד את החוק הבינלאומי, תתמודד עם ותפעל כדי לצורך כך. אני מאמין שאפשר לנהל מדיניות חוץ והסברה אחרת. אבל תשמע, מדינת ישראל בעצמה מתייחסת לאדמות האלה כאלה אדמות כבושות, ועובדה היא שלא החוק הישראלי חל שם, ועובדה היא שיש שם שלטון צבאי, ואנחנו בעצמנו מתייחסים אל האדמות האלה כאלה אדמות כבושות. אז למה, מה פתאום? הבעיה שלך היא מה? שגם העולם מתייחס כמו שישראל מתייחסת לאדמות האלה? מזכותנו אפשר להגיד שאנחנו מדיינים עכשיו, מתווכחים בלהט על המהות. זה לא כל כך מה שקורה במערכת הבחירות, ענייני הבקבוקים עד לפני כמה ימים, וזה גם גורם לליכוד להגיב, ואחרי זה באה גם תגובת שרשרת. Mr. President, Israel is acting to defend its security. אדוני ראש הממשלה, יש פרשה חדשה. נתניהו והשבלולים בגינה. מה? ראש הממשלה, פרשת הכוסות המלוכלכות בקיור. זה בליינט. נו, באמת. ראש הממשלה, יש פרשייה חדשה. נו, מה עכשיו? הארטיק שטפטף על הספה. אוי, יו. ראש הממשלה, פרשת הדגים הרעבים. ועצמאים. אבל אני מאכיל אותם כל יום. צועקים עליך פחד מכל פינה. טוב להם שתפחד. אבל זה לא אתה שמפחד. זה הם שמפחדים ממך. כי לך יש את הכוח לעשות שינוי. אי אפשר לחכות יותר. זה הזמן. זה הרגע. הרגע שלנו. שני הסרטונים הללו עשויים היטב, את השני לא כל כך הבנתי, אבל זה של V15 אגב, אותו גוף שאומר שהוא לא... הוא קורא לאנשים ואומר להם, אתם יכולים להביא שינוי. בחירות הם לא סתם, יש לכם את האפשרות להחליף את השלטון. אבל נתניהו צודק בעיקרון, תעזבו את הבקבוקים, בואו נמחל זאת כסף קטן, בואו נדבר על המהות. מה הוא אמר? איזה עניין של מהות הוא הזכיר תוך כדי? אני רק רוצה... זה מה שהוא אמר, נו לעבוד, נו לעבוד. איזה מצע? מה המצע של הליכוד? אנחנו לא מספיקים להגיע למהות, כי מדברים על הדגים ועל הבקבוקים. אז אף אחד לא הפריע לו, איפה המצע של הליכוד? בבחירות הקודמות לא היה לליכוד מצע. סתם, אתה יודע, בתור הערה, אתה רוצה לעסוק במהות? תציע מהות. תציע מהות, איפה המהות? טוב, בנט מציע מהות. בנט מציע מהות מאוד בעייתית. גם זהבה גלאון מציע מהות. נכון. זה אני מוכן לדבר איתך. תעמולת בחירות, אבל אני חושב, בסופו של דבר, מה שקרה שמישהו ניסה לסחוב את זה באופן מוצהר בשבועיים האחרונים לכיוונים לא מהותיים, כמו הבקבוקים, והוא קיבל בסוף זה כבומרנג בפרצוף, כי הליכוד לא נפגע בסקרים. מצד שני, בואו תודו על האמת, שבכל מדינה דמוקרטית נורמלית, אף נבחר ציבור שהיה מתנהג בצורה שמתנהגים בבית ראש הממשלה, לא היה יכול לשאת בתפקיד. בשום מקום, הערות מן הסוג הזה וביקורת מן הסוג הזה לא יכולה לעבור בשתיקה. הבעיה אצלנו, שהבעיות שלנו הן כל כך הרבה יותר חמורות, ואיש לא רוצה לגעת בהן, בוודאי לא ראש הממשלה, שזה נתפס כאילו אנחנו מסיתים את הדברים הצידה. תשמע, מדובר שם ככל הנראה, לקיחת כספים ציבוריים, לכיס. רבין ואת לאה רבין. יצחק רבין, כשהתברר שלאשתו יש איזה חשבון דולרי מסה, כן, מסה. כן, זה לא מדויק לגמרי. זה קצת, אנחנו שוכחים מה בדיוק היה שם. מה בדיוק היה שם? הפרשה הייתה יותר חמורה מזה. היום זוכרים מה כזה שהוא כאילו התפטר. יותר חמורה מלקחת כסף, מלקחת כסף לכיס. אני לא מזמן פרסמתי זה, אני לא אחזור על זה יותר, עכשיו. יותר, יותר... תראה, אני אגיד לך, אני חושב, התנהלות של בית ראש הממשלה, זה בבואה קטנה של התנהלות ממלכתית. וכאשר ההתנהלות איננה ממלכתית, כאשר יש עירוב תחומין, עירוב תבשילים, בין עניינים אישיים לבין ענייני ממלכה, וכאשר אדם כמו עורך דין דוד שמרון נדרש שוב ושוב להגן בעין הציבורית על עניינים אישיים של אינם כדין,
יש עם זה בעיה. אני הייתי רוצה ראש ממשלה שאין לו בעיית בקבוקים. איך אתה מסביר את זה שבכל זאת הציבור לא מקבל את מה שאתה אומר עכשיו? הוא אומר, בעצם לפי הסקרים נכון לעכשיו, לא יודע מה יהיה עוד חודש. הוא אומר, תעזבו אותי עם הבקבוקים, אולי אפילו זה גורם לי דווקא כן ללכת איתו עם נתניהו. קצת התרגלנו לצערי הרב. הציבור הולך עם מגוון רחב מאוד של תחושות, שיקולים וכך הלאה. זה רק אחד, זה לא חזות הכל, אבל בעיניי זו חזות. אני הייתי מעדיף ככה, הייתי מעדיף משטרה בלי הטרדות מיניות, והייתי מעדיף בית ראש ממשלה בלי בעיית בקבוקים. נגיד זה יותר זה, אני לא מעדיפה, אני דורשת שיהיו פה משטרה שאין בה אירועים מן הסוג שיש בה, שיהיו נבחרי ציבור, וזה לא משנה לי אם זה ראש ממשלה או שר או חבר כנסת, בלי האירועים מהסוג הזה, ויש פה כמה דברים וכמה שינויים עמוקים מאוד שאנחנו צריכים לקיים כאן, בתחום של תואר מידות. למה הציבור לא מתרשם? הציבור לא מתרשם כי מה לעשות, התפיסה הציבורית היא שהפוליטיקאים כולם מושחתים, ולכן זה לא מפתיע אף אחד. אז הפוליטיקאי מושחת, במקרה הזה זוגתו מושחתת. הציבור גם אומר לעצמו, מעבר לכל, לא שרה נתניהו הולכת להיות ראש ממשלה. וגם זה נכון, דרך אגב, הבעיה שלי היא לא עם שרה נתניהו, אין לי שום עניין עם שרה נתניהו, ולא עם צורת ההתנהלות שלהם, מה שקורה בבית ראש הממשלה, ולא מעניין אותי מי האדם שפועל כפי שפועל. אבל תוך כל זה הייתי מאוד רוצה להתווכח עם נתניהו, למשל, על מה שקורה על העוני בישראל, על בועת הנדלן בישראל, על העובדה שצעירים שגומרים אוניברסיטה היום לא מוצאים מקומות עבודה, וכשהם מוצאים מקומות עבודה הם לא מסוגלים להתפרנס מהשכר שאותו הם מרוויחים. אני רוצה להתווכח איתו על מצב מערכת הבריאות. אני רוצה להתווכח על העובדה שאנחנו כולנו נאלצים לשלם על חינוך חינם המון כסף. אבל אין עם מי לדבר. הוא לא מוכן לדבר על הדברים האלה. הוא יושב ומצלם סרטים ליוטיוב והכל לא. הוא שחקן מעולה דרך אגב. מעולה, עושה יופי של עבודה, ונראה מעולה, ומצטלם נהדר. ושאת נוסעת עכשיו בדרך בגין בירושלים, ורואה שם כרזות ענק של ליבני והרצוג. תקופת בחירות. קרקע חינם. תקופת בחירות. זה נראה לי מה שקוסה לך שבתי. סליחה, אבל הקרקע של מי? הקרקע של מי? הקרקע של המדינה, ודווקא בהקשר הזה, אתה שגר בהתנחלות, תתלונן על קרקע חינם? אצלנו הכל חינם, לא, רק חינם, המדינה משלמת לנו כסף כדי שנגור שם. המדינה משלמת לכם הרבה יותר כסף ממה שמשלמת לכל אחד אחר. ויוצא שמפניה מהברז בכלל אצלנו. בואו נשים את העובדות על השולחן, איפה היום אפשר למצוא דירות נורא נורא בזול, ואיפה לא? והתשובה היא מאוד ברורה, בתוך תחומי ישראל לא. ולמה זה קורה? ולמה זה קורה? כי הקרקע נלקחה מהפלסטינים. אוקיי, כן, כן. אוקיי, אז יש פה עניין של ביזת קרקעות. ברור, ולכן הם גם כל כך בזול, וכי יש פה אינטרסים. למה שלא נדבר על המהות? כי הם לא רוצים לדבר על המהות. כי נתניהו לא מעוניין לדבר על המהות. זאת העובדה העצובה. שתקופת בחירות מהמתחרים שרוצים לתפוס מקומו, אני מצפה לסיסמאות. אבל ראש הממשלה, פעם שלישית ראש הממשלה, קדנציה שנייה ברציפות. אף אחד לא מפריע להרצוג ולבני לדבר על המהות. מדברים על המהות. אבל יש להם את הפיתוי הזה ללכת לפרשת הבקבוקים. ודברים מהסוג הזה, שוב ושוב. והם הציגו תוכנית כלכלית מסודרת. זה לא יצא מהמחנה הציוני, זה יצא מהתקשורת, לא מהם. בואו נשלח פה לייקים לקראת סיום. לייקים, אני רוצה לשלוח לרובי ריבלין, שהלך לקריית ארבע, על אף מחאות מסוימות משמאל, לא יותר מדי. וגם יגיע לוועידת הדמוקרטיה. 100%. בסדר גמור. אני דרך אגב, רובי ריבלין, אני חייבת להגיד מילה טובה, יופי של נשיא, באמת מגיע לנו, ולשם שינוי נבחר ציבור אחד טוב. אני רוצה לתת לייק לארגוני זכויות האדם, בעיקר אלה שמסייעים למבקשי המקלט, ששוב עמדו השבוע בבית המשפט העליון ונלחמו שוב על הזכות שלנו, שלך ושלי, להיות בני אדם. ולבטל חוקים שהכנסת חוקקה בפעם השלישית. שהחוקים האלה הם חוקים בלתי נסבלים, אז כן, כן, כן. וחבל שחברי כנסת שמחוקקים כאלה. אילן ברוך רוצה לשלוח לייק למישהו? כן, אני שולח לייק לגברת נתניהו. אני חושב שהיא צריכה להיות ודאי אומללה מאוד מהעליהום הציבורי העצום שנפל עליה, ולכן לדעתי אני למעשה מחכה לרגע, אם מותר לי, הרגע הנוגע ללב, שבו מר נתניהו אומר לרעייתו, שר עלה, בואי הביתה. הוא אמר את זה פעם ב-99, לא נהייתם יותר מאושרים מאז. הייתה צהלה גדולה אז, אני זוכר. אבל אולי... רגע של צהלה, אבל זה היה רגע של אושר. זה היה הלייק שלי, ויש גם דיסלייק. אתה יודע מה, אני אתן לך, כן, להיות הראשון פה ששולח דיסלייק. אני הייתי רוצה... רק במירות, כי אנחנו, כן? כן, אני מלא זעם ו...
התקוממות על מה שמתרחש במשטרת ישראל. אוקיי, זה... זה כולם מצטרפים. אני ממש כועסת על מפלגות שמעיזות להציע את עצמם לציבור מבלי להציע מצע מסודר. למשל הליכוד. פשוט שערוריה, תכבדו אותנו לכל הפחות כדי להציג איזשהו מצע, גם אם הוא רק ברידיים. אני מצטרף אלייך וגם אליך, ובזה נסיים, שלך דיסלייק לזמן שלנו שיסתיים. אז נתראה בשבוע הבא.